חבקוק פרק ב', בגלל שהיה לנו הפסקה של שבוע, וכולם ככה, אני בטוח, בפורים שתו, והם לא זוכרים מה היה לפני, אז אני אעשה תקציר הפרק הקודם בזריזות. אז חבקוק, המטרה העיקרית שלו, בשני הפרקים הראשונים של הספר, זה, צריך להיזהר פה במילים, אבל כביכול, לשאול על דרכי משפטו של הקדוש ברוך הוא. והשאלה שלו מאוד דומה לשאלה של ספר איוב, אלא שספר איוב מתמקד בצדיק ורע לו, וחבקוק מתמקד ברשע וטוב לו. ועוד, שספר איוב מתמקד בפרט, וחבקוק מתמקד בעם. והשאלה הספציפית שחבקוק מתקשה בה, זה בשאלה של הקסדים. למה דרך הקסדים צלחה? איך יכול להיות שעם רשע כל כך? ודרך אגב, הוא לא מדבר דווקא על מה שהם עשו ליהודים. זה מאוד מעניין. היית מצפה שהוא ידבר בעיקר על הדבר הזה, אבל לא. זה לא... אולי כי הקדוש ברוך הוא משפטו אמת, אז אין לנו מה להתלונן שאנחנו נאנשים, אבל מכל מקום לא מובן. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נותן לקסדים את האפשרות לתקוף בצורה כל כך קשה? אז זה נבואה. נבואה זה... ישעיהו ניבא 100 שנה לפני חבקוק, והוא דיבר על הקסדים וגם על כורש משיכו של הפרסים וגם על הגאולה האחרונה. אז מה, אז חבקוק הוא, זה ליד זה, זה כסף קטן. אז חבקוק אומנם מנבא 50 שנה קדימה, כלומר הוא רואה את האשורים, חבקוק, ובערך בתקופה של נחום. אז כמו שנחום מנבא על חורבן האשורים, זוכרים? מסע ננבה. אז חבקוק אומר, טוב, אז האשורים יחרבו, זה בסדר גמור, אבל מי יעלה במקומם? הקסדים, אנשי בבל. והם יהיו אכזריים לא פחות מאשר האשורים. אז מה הרווחנו? שום דבר. ויותר מזה, אז דיברנו, זה בסוף הפרק הקודם, לפני שבועיים, הוא אומר, בני האדם בעולם הם כמו דגים, יבוא נבוכד נצר, והוא דאג אותם. כן, הוא ואז הוא תופס אותם במצודה שלו, בחרמו, זוכרים ברשת שלו, והורג. אז הוא אומר, האם יכול להיות מה, בני אדם זה כמו דגים? עכשיו, הרבה פעמים, שכבר דיברנו על זה גם אז, בנבואות אתה רואה אנשים שהם חוזים במחזות נוראים של הרבה מאוד נרצחים וגופות, לא עלינו, שמוטלות, ויש תחושה שחיי אדם מאבדים את הערך שלהם. התורה מאוד חסה על כבודם של חיי אדם, כי אדם נברא בצלם אלוקים. ולכן אפילו כשהורגים מישהו שמגיע לו למות, אז תולים אותו על העץ רק לשעה קלה, ומיד מורידים אותו. למה? שנאמר לא תלין נבלתו על העץ. אז יש הרבה מאוד דאגה לכבוד האדם, אפילו אחרי מותו, ואפילו כשמדובר ברשע. אז קל וחומר, כשאתה מדבר לפעמים, אני לא צריך לתאר לכם, הרי עכשיו אפילו באוקראינה הם מדברים על זה שיש אנשים שנהרגים ולא מצליחים לפנות אותם. אז, ובכל מקום בעולם שיש מלחמה, אז ככה זה נראה. בעניין הזה אין הרבה הבדל בין לפני 2500 שנה לבין היום. יש אולי הבדל בהיקפים ובפצצות ובאמצעים שמשתמשים בהם, אבל בסופו של דבר, כמו שאנחנו מכירים מירמיה, שנבלת האדם נפלה כדומן על פני השדה וכעומר אחרי הקוצר ואין מאסף. את התחושה הזאת שחיי אדם כביכול נעשו לא שווים דבר. אז חבקוק, הוא עומד מול הקדוש ברוך הוא ושואל, הייתכן? הייתכן שכך יהיה הדבר? והבבלים שולטים בכיפה ולא קורה דבר? הקדוש ברוך הוא לא מעניש אותם. הפרחים ממשיכים לפרוח, הציפורים ממשיכות לצייץ, השמיים כחולים, וכל הפשעים שנעשים, הם לא מזיזים לעולם. עכשיו, הזעקה הזאת היא כמובן לא חדשה, אנחנו מכירים אותה לאורך כל ההיסטוריה, כמו שאמרנו, אבל פה זה מופיע בספר חבקוק, וחבקוק עומד וטוען על הדבר הזה לקדוש ברוך הוא. ועכשיו מתחיל פרק ב'. אז פרק ב' זה התקציר, הפרק הראשון, ועכשיו פרק ב' פסוק א', על משמרתי אעמודה,
ואתייצבה על מצור, ואצפה לראות מה ידבר בי, ומאשיב על תוכחתי. אז חבקוק אומר, אני לא מתכוון רק לעמוד פה ולהוציא כיתור, ואז ללכת. אלא מאחר וטענתי את הטענות האלה, אני מתכוון לעמוד פה על משמרתי, להתייצב על מצור, כביכול על חומה, כן? ואני לא אזוז מכאן עד שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לי תשובה. חז"ל דרשו את הפסוק הזה בהקשר של חוני המעגל, שבאו אליו עם ישראל כשירדו גשמים, ואז הוא חג עוגה ועמד בתוכה, ואמר, אני לא יוצא מכאן עד שהקדוש ברוך הוא לא מוריד גשמים. חז"ל דרשו על זה את הפסוק הזה. על משמרתי אעמודה. אנחנו גם מכירים את הפסוק הזה מאברהם אבינו, ואברהם עודנו עומד לפני השם. נכון? ומה אברהם בעצם, מה הוא עושה שם? כשהוא עומד לפני השם, אך משפטים אדבר בך. נכון? אברהם אבינו בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, איך אתה יכול להשמיד את סדום? חלילה לך, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, וזה כל כמה צדדים שונים. כי אברהם אבינו אומר שהחורבן של סדום הוא לא יהיה משפט צדק. וחבקוק הפוך, הוא אומר, זה שבבל לא נחרבת, זה לא משפט צדק. אז בני האדם יש להם לפעמים תלונות לכאן, לפעמים תלונות לכאן, אבל בשני המקרים הם מפנים את התלונה שלהם לקדוש ברוך הוא, ובעצם, עכשיו זה כביכול מתיח דברים כלפי מעלה, כן, זו אמירה לא פשוטה, הוא אומר, אני לא מוכן לזוז עד שהקדוש ברוך הוא לא יספק לי תשובה. אצפה לראות מה ידבר בי, ומה אשיב על תוכחתי. אז פה זה כנראה כינוי דרך כבוד. לא יפה להגיד מה ישיב השם על תוכחתי. אז במקום זה הוא אומר כביכול מה אני אשיב על תוכחתי, אבל זה כינוי, הכוונה היא הקדוש ברוך הוא. ושימו לב, באמת הקדוש ברוך הוא עונה לו. זה לא תמיד קורה. ויענני. כן. ויענני השם ויומר, כתוב חזון, ובער על הלוחות, למען ירוץ קורא בו. השם אומר לו, תשמע, אתה יודע מה, השאלה שלך שאלה טובה, אתה לא הראשון, כן, כמו מורה, אתה לא הראשון ששואל. לכן אני רוצה עכשיו להכתיב לך את התשובה, תכתוב אותה יפה, על לוחות, לוחות הכוונה לוח חרס. כיוון שבזמנם היה אפשר לכתוב או על נייר או על לוח. אם אתה כותב על נייר, זה יחזיק מעמד לזמן קצר, ובתוך כמה שנים זה עבד מן העולם. אתה רוצה לשמור משהו לדורות רבים, אז אתה כותב אותו על חרס. החרס, עד היום אנחנו מוצאים חרסים שהם משתמרים. הכתב שכתבו לפני 2000 שנה משתמר. למצוא נייר מלפני 2000 שנה, זה לא קורה. זה הנייר מתקלה. אולי בתנאים מאוד מאוד מסוימים, שהמאוד יובש, מאוד קיצוני, יכול להיות. פה בארץ ישראל, כל מה שמצאו זה מגילות, זה קלפים, או חרסים. אתה לא יכול למצוא נייר מלפני אלפי שנים, הנייר לא נשמר. אז הוא אומר לו, כתוב חזון ובער על הלוחות, למען ירוץ קורא בו, ותכתוב את זה בצורה מבוארת, כלומר בצורה קלה. בצורה פשוטה, כי אני רוצה שכל מי, ככה שם אומר לו, יש לך שאלה טובה, זאת לך תשובה, ושכל מי שקורא את התשובה יבין. עכשיו אני אקרא לכם את התשובה, ואתם תגידו אם זה למען הירוץ הקורא בו או לא. וככה נאמר בתשובה. כי עוד, אני קודם כל אקרא את הכל במכה, ואז אנחנו נחזור ונסביר. כי עוד חזון למועד, ויפח לקץ ולא יחזב, אם יתמהמה חכלו, כי בו יבוא לא יאחר, הנה אופלה. לא ישרה נפשו בו, וצדיק באמונתו יחיה. אז זה למען ירוץ הקורא בו, אז אפשר לרוץ? הקורא רץ, אבל לא מבין כלום. רץ, אבל לא מבין. כן, מה שאומרים, לפום רי אתה, לפי הריצה. רי אתה זה ריצה. אז זה לפי הריצה, אז אתה רץ, אבל אתה לא מבין. אז זה קשה, זה גם כי זה עברית ישנה לפני 2500 שנה, אבל בוא נגיד את האמת, העברית של ספר בראשית היא יותר ישנה, אבל היא יותר מובנת. אז זאת אומרת, כנראה שאף על פי שנאמר פה למען ירוץ הקורא בו, בכל זאת זה נכתב בשפה קשה להבנה, כי רעיונות הם כנראה רעיונות עמוקים. אנחנו ננסה לבאר את זה בצורה פשוטה, כמו שהדברים פחות או יותר על פני השטח, ומי שרוצה להעמיק, נפתח פה את הפירושים של המפרשים, של המלבים ושל אחרים. אני מפרש את זה עכשיו לפי פירושו הפשוט, רש"י, מצודות, דעת מקרא, זה הרובד שאנחנו כרגע נכנסים אליו. כי עוד חזון למועד ויפח לקץ ולא יחזב,
עוד חזון למועד, זה ביטוי שנכנס גם לעברית שלנו, אבל פה הכוונה שלו זה עוד חזון למועד. הכוונה, אני עומד לתת לך עכשיו חזון, זאת אומרת, אני עומד לתת לך עכשיו מחזה, אתה עומד לראות את, את המועד, המועד זה הכוונה הסוף, המועד האחרון. ויפח לקץ, מה זה יפח? שני פירושים במפרשים. פירוש אחד, לשון דיבור, אז כמו להפיח רוח מהפה. אז ליפח לקץ, הכוונה, כמו חזון למועד, אתה תחזה את המועד, ואתה תדבר את הקץ. אבל המפרשים החדשים אומרים שיפח זה לשון עדות, כיוון שכך מצאו באוגריטית, אקדית. יש להגיד, וגם יש לנו פסוק מקביל, כן, קמו בי ידי שקר ויפח חמאס, תהילים. קמו בי ידי שקר ויפח חמאס, אז אם אנחנו מניחים ששקר וחמאס הם מקבילים, אז עדים ויפח הם גם מקבילים. אז הכוונה היא, כי עוד חזון למועד ועוד יפח לקץ, זה תקבולת חסרה מה שנקרא. עוד חזון למועד, אז, ואז את העוד אתה צריך לעשות, להעתיק גם לדלת הבאה, להעתיק גם לצלע הבאה, עוד יפח לקץ, עוד ידברו או עוד יעיד את הקץ. אז מדובר בדבר שאתה חוזה אותו, אתה מעמיד לו עדים, אבל כרגע הוא לא עומד להגיע. אז הדבר הראשון שיש לקדוש ברוך הוא להגיד לחבקוק על השאלה שלו, איך יכול להיות שהרשע צלחה דרכו? הוא אומר לו, אתה לא יכול להסתכל על 5 דקות ממה שקרה ולשפוט לפי זה את המציאות. זה כל אחד מאיתנו מבין, כן, אז זה קל לראות את זה כשכל אחד מאיתנו מסתכל על מישהו שהוא צעיר ממנו, נכון? ואותו מישהו שהוא צעיר, בדרך כלל, אז זווית ההסתכלות שלו היא יותר צרה, ואז אתה יכול להרגיש מאוד חכם ובעל ניסיון, שאתה בא ואומר לו, תשמע, נכון שעכשיו זה קשה, אבל אם תסתכל בצווח יותר ארוך, אז ככה וככה וככה וככה. כן, אז כשאני מלמד בחורים בשיעור א', בשנה הראשונה שלהם בישיבה, והם אחרי 4 חודשים בישיבה, הם מרגישים, חלק, תלוי מי כמובן, חלק, הם מחוסלים, הם גמורים, הם רוצים לעזוב הכל, לאן ללכת. אז אני בא ואומר, תשמעו, ברוך השם, אתם רואים עכשיו רק 4 חודשים שהייתם בישיבה ואיך אתם מרגישים. אני כבר ראיתי 10 שנים בתורה, ולפני זה עוד 10 שנים בתור תלמיד, ראיתי הרבה תלמידים ב4 חודשים, ראיתי איך הם נראו ב4 חודשים הראשונים, ואיך הם נראו ב4 חודשים שאחרי, ואיך הם נראו 6 שנים אחרי. ועכשיו לכולם אני אומר את זה, לאלה שאני חושב שזה נכון כלפיהם. אז אני אומר להם, אז היה לכם 4 חודשים קשים, אבל בפרספקטיבה של 5 או 6 שנים בישיבה, אז לא צריך להיבהל. ומה שנכון, אני פשוט מספר את זה מניסיון שלי, אבל אני בטוח זה נכון בכל מקצוע, ובכל דבר שאדם נמצא בו לטווח ארוך, אז יש חודשים, יש זמנים קשים, הבן אדם שרק עכשיו הגיע שהוא חדש, ובשבילו כמה חודשים האלה, או אפילו שנה, כן, זה חזות הכל, בן אדם, אני לא יודע מה, יכול להיות בנישואין, אחרי שנה האדם, הוא צריך חייב להתגרש, הוא אומר, כי זה לא יכול, אתה אומר, תשמע, השנה הראשונה היא קשה, עוד פעם, יש מקרים שבהם צריך, כן? אבל אתה אומר לו, מתוך ניסיון, מתוך זה, השנה הראשונה היא שנה קשה, אבל אתה תראה שאחרי זה זורם, בשבילך, אתה מסתכל רק על השנה שאתה רואה, אז זה שחור משחור, אבל למי שיש יותר ניסיון, הוא רואה את הדברים בקונטקסט. עכשיו, מה שנכון, אנחנו בני אדם, אם בגבורות 80, כן, ימי חיינו בהם 70 שנה, ומגבורות 80 שנה, ורוהבם, אמן ואבן, כי גז חיש ונעוף. אז אנחנו רואים 70 או 80 שנה, היום ברוך השם, אנשים חיים 85, 90, 100, בסדר. אבל הקדוש ברוך הוא, כמובן ההסתכלות שלו היא בפרספקטיבה רחבה, בהרבה הרבה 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 יותר. 1,000 שנים, כיום אתמול, כיום בעיניך כי יעבור. אז זה פרספקטיבה אחרת לגמרי, אז אומר הקדוש ברוך הוא לחבקוק, תשמע, אתה כמו הילד שרואה איזה 10 דקות, רואה איזה חודש, רואה חודשיים, ולפי זה, זה לא הוגן. חכה, יש פה מהלכים ארוכים שהם פועלים. עכשיו זאת תשובה שאנחנו לא אוהבים, כי אנחנו אוהבים להגיד, כמו שאמר מי אמר, אם יש צדק, יתגלה פה מיד. כן, זאת אומרת, האדם רוצה שלום עכשיו, משיח עכשיו, הכל עכשיו. אבל הקדוש ברוך הוא בא ואומר, כי עוד חזון למועד ויפח לקץ, ולא יחזב. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. אז יפח לקץ ולא יחזב. אם התמהמה, ופה אנחנו מכירים כמובן את הביטוי מהעיקרים של הרמב״ם, כן, אם התמהמה, חכה לו, כי בוא יבוא.
לא יאחר. אל תגיד שזה לא מאחר. פשוט התהליך עוד לא הושלם. וזה בעצם המסד, זאת ההקדמה לתשובה של הקדוש. מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ואני אגיד את זה עכשיו במשפט, ואז נראה איך זה מתגלה בתוך כדי הנבואה הזאת. הקדוש ברוך הוא אומר לחבקוק, תשמע, הגאולה היא לא דוס אקס משינה. כלומר, הגאולה היא לא איזושהי הצלה שבאה מבחוץ, זאת אומרת, העולם כמנהגו נוהג, ואז יום אחד יש פיצוץ גדול, ושומעים קול של שופר, ואז הכל מסתדר. אלא יש איזשהו תהליך היסטורי שצריך לקחת, הוא צריך להתרחש, צריך להתנהל. ההיסטוריה צריכה למצות את עצמה, ואז העולם יגיע למקום שהוא מקום גאול. עכשיו, יכול להיות שבסוף שלו יש תקיעות שופר ופיצוצים, אני לא יודע. יש, אתם יודעים שיש, דיברנו על זה כבר הרבה פעמים, יש נבואות שונות במודלים שונים שאין לך הגאולה תיראה. אבל צריך להבין שזה לא שאנחנו נבואות, או לפחות, אתם יודעים מה, לפחות לפי חבקוק זה לא. אולי נביאים אחרים זה כן, אבל לפי חבקוק זה לא שאנחנו נעמוד מול הקדוש ברוך הוא, נגיד לו, we want משיח now, ואז ירד יד גדולה מהשמיים, תשים את בית המקדש, תשים את המשיח, זה לא אופן שבו זה מתנהל. אלא איך זה מתנהל? הנה אופלה לא ישרה נפשו בו, וצדיק באמונתו יחיה. המילה אופלה, מילה יחידאית, קשה מאוד לפרש אותה. יש שני פירושים הפוכים זה מזה. אפשרות אחת, לפי פשטו, אופלה לשון אופל, או אופל, הכוונה דבר חזק, ניסה. מי שאופלה, כלומר מי שהוא חזק, מי שמנסה, בלשוננו, לדחוק את הקץ. לא ישרה נפשו בו, הוא לא יגיע לפתרון ישר, כי הוא ינסה לעקם, הוא ינסה לדחוף. צדיק, מה? האופל בבח. האופל זה המבצר. אופל זה המבצר. וצדיק באמונתו יחיה. הצדיק, על מה הוא יחיה? כמובן, שיבשו את הפסוק הזה, לאיש באמונתו יחיה. זה לא מה שחבקוק אמר. חבקוק אמר, צדיק באמונתו יחיה. אז הצדיק חי על מה? על העובדה שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא. הוא לא מנסה לדחוף, הוא לא מנסה לדחוק. הוא לא אופלה. הוא לא מנסה להעפיל, כביכול חטא המעפילים. כן, הוא לא מנסה להקדים את הגאולה בזמן שהיא לא נצרכת. עוד לא מגיעה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אופלה, מציעים פה בדת מקרא, חילוף ייצורים, הנה אולפה. כלומר, לשון אילפון, ההפך מחוזק. כלומר, מי שנפשו לא ישרה בו, הוא מתעלף. למה הוא מתעלף? כי הוא לא יכול לעמוד בזה יותר. מאיפה הגאולה לא מגיעה. אבל הצדיק, שהוא מאמין, שהוא מחכה, גם אם מתמאמה, אז הצדיק באמונתו יחיה. מה בעצם, מה התשובה של הקדוש ברוך הוא פה? זה, אוקיי, אז יש תשובה, תחכה הרבה זמן. אז זה תשובה, כשאנחנו אומרים את זה לילדים, מחר. לא, אבל בכל זאת, הנביא מגיע לו תשובה יותר משמעותית מזה. ולכן התשובה ממשיכה. ואף כי היין בוגד, גבר יהיר ולא ינווה, אשר הרחיב כשאול נפשו, והוא חמוות ולא יסבע, ויאסוף אליו כל הגויים, ויקבוץ אליו כל העמים, הלואה לכולם עליו משל יישאו מליצה חידות לו, ויאמר, הוי המרבה לו לא, עד מתי הוא מכביד עליו אבטית. אני יודע שאני לא מסביר, אני אקרא את זה עד הסוף, ואז אני אסביר, פשוט רוצה שנתרשם מהמבנה. הלופת יקומו נושכך ויקצו מזעזעך והיית למשיסות לעמו, כי אתה שלוט גויים רבים ישלוך כל יתר עמים, מדמי אדם וחמס הארץ קריה וכל יוש ואיבה. זו התשובה של הקדוש ברוך הוא לשאלתו של חבקוק, עד מתי רשעים יעלוזו, למדוע דרך רשעים צלחה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר, הרשע קורא את הבור לעצמו. הבור שלתוכו הרשע ייפול, הוא מעשה ידיו שלו. ולכן דרך רשעים, בהכרח בסופו של דבר, תוביל לחורבן. כן אמרתי מקודם, הגאולה היא לא באיזה, הרשעים מצליחים, פתאום מגיע הקדוש ברוך הוא, נותן מכת ברק וכל הרשעים מתים. אלא העולם יראה, המציאות תוכיח, שהרשע מוביל בסופו של דבר לכישלון.
והצדיק בסופו של דבר הוא זה שידו על העליונה. אז זה מה שהוא אומר. ואף כי היין בוגד. אז זה מתחיל ביין. אדם שותה יין, אז הוא מרגיש שהוא על הגובה. כן? היין יש בו משהו בוגד. האדם שותה את היין, זה מחזק אותו, זה משמח את ליבו. אבל מה בעצם היין? היין בוגד. אתה חושב שאתה חזק, אתה חושב שאתה שמח, אבל בעצם אתה מתפרק. נכון? זה היה, אם תרצו היום, אנחנו אומרים על התמכרויות. אז אף כי היין בוגד. גבר יהיר ולא ענווה. אז באופן דומה, הגבר היהיר, האדם החזק, הגיבור, לא במובן של חז"ל, של כובש את יצרו, אלא הפוך, הגבר היהיר, הגיבור שמתגאה באושרו, בתוקפו, בהצלחתו, שכובש, לא ענווה, הוא לעולם לא ינוח. נכון? ענווה פה זה לשון נווה, לשון לנוח. אז הגבר היהיר, הוא חושב שהוא מצליח, בעצם הוא לעולם לא יהנה מפירות עמלו. זה מה שגם הרי אומר, קהלת, אוהב כסף, לא יצבע כסף. אתה לעולם לא תהנה. העמל, עמל, ובסוף למי אני עמל? כי הוא עובד ועובד ועובד, והוא לעולם לא יהנה ממה שהוא צובר. יהיר זה גאה. יהיר זה גאה. אז הגבר היהיר לא ינווה. אז הבבלים הם יכבשו והם הורסים והם מחריבים, אבל אין להם שום מנוחה מזה. אין להם שום מנוחה. הם אימפריה חזקה ועצומה, אבל הם דנים את עצמם למלחמות אינסופיות. הרשע דן את עצמו על חרבך, תחיה. אשר הרחיב כשאול נפשו, כן, נפש רחבה, אצל חז"ל זה דבר שלילי. זה אחד מהסימנים של תלמידיו של בלעם הרשע. אז נפש רחבה, הוא בטוח שכל העולם שייך לו. הוא כמו הרחיב כשאול, כמו הפה של הגהנום, שצריך להיות רחב, צריך את כל הרשעים להכניס פנימה. אתה פוער את הנפש שלך כל כך רחב, חושב שהכל שייך לך, אבל בעצם מה שאתה מקבל זה את הגהנום. והוא חמוות ולא ישבע. אוהב כסף אפילו כשהוא מת, על קברו, לא ישבע כסף. אין אדם יוצא מן העולם, נפטר מן העולם, וחצי תאוותו בידו. מישהו הוא בעל תאווה, הוא לא משיג אף פעם אפילו את חצי התאווה. ולכן הרשע בסופו של דבר מביס את עצמו. עכשיו צריך סבלנות. כי כשאתה רואה את זה בטווח של ימים, אפילו בטווח של שנים, אפילו בטווח של דורות לפעמים, אז נראה שהרשע משתלם. והוא מקים אימפריה, והוא רוצח וטובח, אבל לטווח הארוך הדברים האלה תמיד בסוף יתפוררו. ויאסוף אליו כל הגויים ויקבוץ אליו כל העמים. עכשיו שימו לב, מה הבבלים עשו? אז הבבלים הלכו והם הגלו עמים. נכון, הרי עם ישראל, נבוכדנצר, מגלה אותם. אז היה להם טקטיקה כזאת של להגלות עמים ממקום למקום. אז הם חשבו שהם חכמים גדולים, שהם מגלים את העמים וככה הם לא ימרדו בהם. באמת זה עבד. 30 שנה, 40 שנה, 50 שנה. אבל לאט לאט מה קרה בבבל מכל הגלויות האלה? קרה דבר מאוד מעניין. לא היה יותר רוב בבלי בבבל, כי הם הביאו את כל העמים השונים, והם יצרו, אם תרצו, את העיר הקוסמופוליטית הראשונה. אבל התוצאה של זה הייתה שהם איבדו את עמוד השדרה הלאומי שלהם. ולא רק זה, אלא אנשים שהגיעו לשם לא הגיעו לשם כי הם רצו להפוך להיות בבלים, אלא הם הגיעו לשם כי לקחו אותם בכוח. על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו, וזוכרנו את ציון. אז יושבים לך שם עכשיו, אני לא יודע כמה, מאות אלפים, אולי מיליונים של אנשים, שלא אוהבים אותך. אז אתה חושב שאתה חכם גדול, אתה מתרחב, אתה עושה גלויות, אבל לטווח הארוך, לאן זה מוביל אותך? אז זה הרבה דיקטטורים גילו, נכון? שלכבוש מדינה זה קל, אבל לשלוט עליה אחר כך. זה קשה מאוד, לא רק דיקטטורים, גם כאלה שהם לא דיקטטורים. אין, זה דבר אחד, אם תרצו לכבוש את עיראק. זה אפילו לא לקח לאמריקאים הרבה זמן. לשלוט בה, הם מעולם לא הצליחו. זה כנ"ל באפגניסטן וכנ"ל במקומות אחרים. וגם עכשיו אני חושב שזה מה שהרוסים מגלים. אז הוא אומר, אתה אספת אליך את כל הגויים,
קיבצת אליך את כל העמים. עכשיו, מה הם אומרים כל העמים האלה שאתה הבאת לבבל? הלא אלה כולם עליו משל איסאו, ומליצה חידות לו. זה חידות פה זה פועל. כן, כמו, חדים עליך. חדים עליך מליצה. מה המליצה שהם אומרים עליך? ויומר, יאמרו העמים האלה שהבאת אותם, הוי המרבה לו לו, עד מתי הוא מכביד עליו אבתי. כלומר, אתם הבבלים, אתם מרבים את מה שלא לכם, אתם שודדים את כולם, אתם גוזלים את כולם, אתם מובילים מכל מקום את הסחורה אליכם. עד מתי אתם מכבידים אבתי, לשון אבות, כלומר, אבות בתת. כלומר, בתמורה להלוואה, אתם כביכול לוקחים מאנשים משכונות. הלא פתע יקומו נושכך. הרי הסוף של הדבר הזה יגיע. אתה לא יכול לעולם לצבור אויבים ולקוות שכולם ישבו בשקט. כי יום אחד כל האויבים האלה, מה הם יעשו? אפילו אם כל האויבים שלך הם קטנים. היום אחד הם כולם יתחברו ביחד. וזה היום האחרון שלך. הלא פתע יקומו נושכך ויקצו. כלומר, יקוצו, כן, תוררו, ויקצו מזעזעיך, והיית למשיסות למו, כן, ואז הם יפרקו אותך. גם עם הרבה עמים קטנים, הבבלים בסופו של דבר, הם מנוצחים במרד מבפנים. הפרסים היו חלק מהאימפריה הבבלית, הם לא היו מדינה כל כך חזקה, אבל הם הצליחו בעזרת כמה בריתות, עם אילם ועם מדי, הם הצליחו לעשות כמה בריתות, והם תקפו את הבבלים שלא היו ערוכים לזה, וחיסלו את בבל. אחרי זה נמשך עוד כמה שנים במלחמה. הבבלים התבצרו באזור טורקיה של היום, ניסו עוד להשיב מלחמה, אבל בעצם ההתפרצות הייתה מבפנים, למה? כי כולם שנאו אותם. אם הם היו אולי מצליחים לייצר קשר יותר טוב עם העמים הקטנים, אז כל זה לא היה קורה, אבל זה לא היה ב-DNA של האימפריה הבבלית בכלל, לייצר קשר טוב עם העמים. ה-DNA שלהם היה להרוג ולהשמיד ולאבד ולחסל וגם לעשות תחריטים ענקיים של הדברים האלה, כמו של האשורים לפניהם, כדי להפחיד את האנשים. אבל השלטון הפחד בסופו של דבר הוא מוגבל. הלא פתע יקומו נושכך ויקצו מזעזעיך והיית למשיסות למו. כי אתה שלוט גויים רבים. אז שלוט, יש כמה אפשרויות. אפשר שזה לשון שלל. כלומר, אתה שללת, גזלת מגויים רבים. או שלוט, הכוונה לשון להשליך. אתה השלחת, הגלית עמים רבים. כי אתה שלוט עמים רבים. ישלוך כל יתר עמים. העמים עכשיו האחרים יעשו יד אחת נגדך ויתמרדו נגדך. מדמי אדם, המם פה זה בגלל, משום דמי אדם וחמס ארץ, אתם הרגתם דמי אדם, חמס ארץ, גזלתם, חמסתם את כל העולם, קריה וכל יוש ואיבה. אז זה בעצם המסר, עכשיו דיברתי על הבבלים באופן ספציפי, אבל שהתשובה הזאת היא נבואה שהיא לא רק לשעתה, אלא היא גם לדורות. יש פה אמירה כללית על זה שהסוף של הממלכות הרשעות, אנחנו לא יודעים פה עכשיו על אנשים פרטיים, אם כי יש אפשר תשובה הזאת נכונה לדעת חז"ל, גם לאנשים הפרטיים. אבל לפחות של הממלכות הרשעות, שכל הרשעה כולה כעשן תכלה. כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. הממשלת הזדון לא יכולה להחזיק לאורך זמן. אז הטווח ראייה שלנו לפעמים הוא קצר, אנחנו מסתכלים, איך יכול להיות? ועכשיו, זה לא עונה על הכל, כי הרבה אנשים סובלים באמצע, הרבה אנשים מתייסרים באמצע, ומה זה עוזר למי שנרצח על ידי המשטרה החשאית של שלטון כזה או אחר, או על ידי הצבא הפולש של שלטון כזה או אחר, או בכל סיטואציה שהייתה בהיסטוריה העולמית, לא רק של עם ישראל, מה זה עוזר לו שהוא יודע שבעוד 50 שנה או בעוד 100 שנה, כן, למי שטוהר על ידי סטלין בשנות ה-50, אז זה עוזר לו לדעת שבעוד 40 שנה, אז השלטון הקומוניסטי יתמוטט, כי הוא לא יעמוד תחת הרוע של עצמו? זה לא עוזר, נכון? לאדם הפרטי. אבל השאלה של חבקוק היא לא שאלה לאדם הפרטי, שזו השאלה, כמו שאמרנו, של ספר יוב. אלא השאלה של חבקוק היא על העם. בהסתכלות רחבה יותר. אז התשובה של הקדוש ברוך הוא זה שהרשע מביס את עצמו במישור הלאומי לכל הפחות. זה שלי, סליחה. הוי, אז שימו לב דרך אגב שיש עכשיו בעצם פזמון של הוי. אז אתם רואים פסוק
בפסוק ו', הוי המרבה לו לא, עוד פעם בפסוק ת', הוי בוצע בית צרה לביתו, עוד פעם פסוק י' ב', הוי בונה עיר בדמים, עוד פעם פסוק ת' ו', הוי משקה רעהו, והאחרון ב' ת', הוי אומר לעץ הקיצה. אז חמישה הויים. זה פזמון שחוזר על עצמו פה. הוי המרבה, סליחה, פסוק ת', הוי בוצע רע לביתו, בצע רע לביתו, לסום במרום כינו להינצל מכפרה. יעצת בושת לביתך, קצות עמים רבים וחותן נפשך. כי אבן מקיר תזעק, וחפיס מעץ, מעץ יעננה. אז עוד פעם, זה על בבל, אבל גם זה בצורה רחבה יותר. בוצע בצע רע לביתו, לבצוע זה לחתוך ולקחת את עצמך. אז אתה בבל, אתה המלך הרשע, בוצע בצע רע לביתך. אתה חושב שעם הכסף שאתה גונב, אתה תוכל לשום במרום קיניך, אתה תבנה איזשהו מבצר גדול, כן, גבוה כביכול, חומות גבוהות, ותנצל מכל רע. אז אנחנו זוכרים, אם תשים במרום קיניך, משם מורידיך. זה חוזר עצמו בהרבה נבואות, שהקדוש ברוך הוא אומר, בני האדם לא ימלטו ממני, וזה שהם נמצאים בחומות גבוהות, ותחת דלתיים ובריח, זה, כל זה זה לא מול הדרת גאון השם, זה כמובן שום דבר. יעצת בושת לביתך. כלומר, אתה חשבת שאתה יועץ דברים טובים, איך תצליח להינצל, ואיך תעשה ככה, בעצם יעצת בושת. כלומר, הדברים שאתה עושה, הם צריכים למלא אותך בבושה. קצות עמים רבים, לקצות זה לשטח, לחסל. קיצית, הרסת, הרגת, עמים רבים, וחוטא נפשך, אתם חוטאים בנפשתיכם, כי אבן מקיר תזעק וחפיס מעץ יעננה. זאת אומרת, הוא אומר להם, אתם יכולים להרוג את העמים שהרגתם, ואתם שדדתם אותם, ולקחתם את האבנים, ובניתם מהם את בבל. אבל עכשיו אבן מקיר תזעק, כל אבן שבנויה בקיר שלכם, היא צועקת את החמאס שעשיתם. יש מקומות באירופה, במהלך מלחמת העולם השנייה, אחרי מלחמת העולם השנייה, הם לקחו את הבתים של הגטו, של היהודים, לפעמים לקחו מצבות מבית הקברות, ובנו מזה את הבתים שלהם. עכשיו, אין יותר יהודים שם, אין מי שיבוא אליהם ויגיד להם, למה עשיתם כך ולמה עשיתם כך. גם האוקראינים שצועקים היום, יכול לתת נאומים כמה שהוא רוצה, הוא אבן מקיר תזעק, זה שאין היום יהודים באוקראינה, זה לא בגלל שהצילו את כולם. אין, זה בגלל שקרה להם מה שקרה. אז אבן מקיר תזעק וחפיס מעץ יעננה. האבן זועק, גם כי הייתי את זה כמה פעמים, הראו בתוכניות ובכל מיני, אתה רואה את הבתים של האנשים, יש שם מצבה עם אותיות עבריות. עכשיו, או שהם עשו את השביל שמוביל את הגישה לבית שלהם. עכשיו, הם לא יכולים לקרוא, גם אנשים יכולים לקרוא, זה לא היה אכפת להם. אבל אתה רואה שם מצבות עם כתובת עברית. אז זה אבן מקיר תזעק. אז אתה יכול להרוג את האנשים, אבל השריד של זה הוא נמצא שם, ובסופו של דבר זה יעלה. אני חושב שככה גם צריך לפרש, אנחנו כבר נמצאים 30 יום קודם הפסח, אז דורשים בענייני הפסח, מכת דם. מה הרעיון הזה? למה דווקא היאור התמלא בדם? יש כל מיני פירושים, חלק מהפירושים קשורים לזה שכנראה עבדו את היאור, אז זה היה להקות בכל אלוהים מצרים מעשה שפטים. אבל אני חושב שדבר פשוט, שלמלא את היאור בדם היה, כיוון שאתם זרקתם את הילדים ליאור, אז זה נוח, זה רצח, אתה לא רואה, זורקים לתוך היאור, זה לא קיים. כשהיאור מלא בדם, אתה כבר לא יכול להכחיש את הדבר שעשית. אז זה, אבן מקיר תזעק וחפיס מעץ יעננה. הוי, בונה עיר בדמים. אז העיר שלכם, העיר של בבל, נבנתה בדם. לא רק בבל, גם רומי. כל האימפריות מהסוג הזה, הם נבנו בעושק ובעוול, ועכשיו אפשר ללכת ולטייל שם ולראות הריסות יפות או לא יפות, אבל צריך לדעת שהמקומות האלה, איזה דברים מפורסמים. על הקולוסיאום יש כתובת שהוא נבנה מהאוצר שנשדד מבית המקדש. כשהם החריבו את יהודה, אז הם לקחו כסף עצום, אוצרות עצומים מבית המקדש, והם בנו מזה, על זה חז"ל דרשו, המלאה החורבה. לא נבנתה רומי, אלא מחורבנה של ירושלים.
כן. קורת עץ. קורת עץ, כן. זה המקבילה של אבן, האבן היא עשויה מאבן. הוי בונה מאיר בדמים וכונן קריה בעבלה. על מה אתם מכוננים? כלומר, על מה אתם מייסדים? מה הקנה? מה הבסיס של הקריה שלכם, של העיר שלכם? העוול. העוול שאתם עושים לעמים האחרים. הלא יהנה מעת השם צבקות, ויגעו עמים בדי אש, ולאומים בדי ריק יעפו. כלומר, כל מה שאתם עבדתם ועשיתם ויגעתם, זה יהיה בדי, כלומר, כדי עבור אש. כלומר, כל העמל הרב שהשקעתם בבניית העיר הזאת, שהייתה בדמים, אבל הייתה עיר ענקית, זה הכל יעלה באש. ולאומים, כל העמים שעבדתם אותם כדי לבנות את העיר הזאת, בדי ריק יעפו. כלומר, ההתעייפות שלהם הייתה לריק, עבור כלום, כי זה הכל עומד להיחרב. כי תמלא הארץ לדעת את כבוד השם, כמים היחסו על ים. אז האנשים, במקום ללכת ולחפש את העוצמה הפיזית, ואת הבניינים, ואת הצבא, אז הם ידעו שהעוצמה האמיתית מגיעה מידיעת השם, כמובן שהוא מתכתף פה עם אותם פסוקים מפורסמים מישעיהו, כן? ומלא הארץ, דעה את השם, כמים לים מכסים. עוד הוי. הוי משקה רעהו, מספח חמתך ואפשקר, למען הביט הביט על מאוריהם. כן, אז הוא אומר, הוא כביכול משווה את הבבלים למי שנותן שיחר לרע שלו, ונותן לו מספח חמתו, כלומר מהחמת שלו, הוא נותן לו יין, נותן לו מספח אותו, כן, כביכול משקה אותו, ואף שקר, קוראים לו להשתקר, למה? כמו חם ונוח, למען היבית על מאוריהם, זה לראות את הערבה, כלומר, הכוונה היא כדי להחריב אותם. עכשיו זה, עוד פעם, זה משל שכנראה הוא מתייחס לכוונה פה, הכוונה שיקורת, לא מיין, אלא מדם. כלומר, משקרים את העמים האחרים בדם, שחורת, כן. סבת קלון מכבוד. שתה גם אתה והערל, תסוב עליך כוס ימין השם, וכי קלון על כבודיך. אז בפסוק הזה קצת קשה, אבל כנראה כוונתו כך. סבת קלון מכבוד. כלומר, העדפת לא כבוד, אלא קלון. אתה, בבל, חשבתם שאתם צוברים כבוד על ידי זה שאתם משמידים את האחרים, בעצם הבאתם על עצמכם קלון. שתה גם אתה, הכוס התרעלה שאתה משקה את האחרים, עתידה לעבור גם עליך. שתה גם אתה והערל, כלומר, תעשה לערל, תעשה לאטום, כלומר, תתמתם מהשכרות הזאת, אבל לא מהיין, מהדם. תסוב עליך כוס ימין השם וכי קלון על כבודך. כי קלון זה מילה שמולחמת משתי מילים. כי וקלון. כלומר, הקלון מהכי, מכל החורבן, כן? מכל ההרס, ימלא במקום הכבוד שחשבת שאתה מקבל. כי חמאס לבנון יחסיך, יחסיך. כן, החמאס שעשית ללבנון, אז הלבנון כפשוטו הכוונה למדינה, לאזור שנקרא לבנון. אבל אצל חזל המילה לבנון, לבנון באדיר יפול, אין לבנון אלא בית המקדש. אז חמאס לבנון יחסקה, ושוד בהמות יחיתן. כן, ההרס שעשית של הבהמות, ששדדת אותם, יחיתן, הכוונה יגרום לך חיטה, יגרום לך פחד, יגרום לך או חורבן, שון של לחות. מדמי אדם, עוד הפעם, זה אותו פסוק שראינו מקודם, משום דמי אדם וחמס ארץ, קריה וכל יוש ואיבה. עכשיו הוא מגיע לשורש של העניין. למה אתם הבבלים מרשים לעצמכם לעשות את כל זה? כי אתם סומכים על האלילים שלכם, על מרדוך. מה הועיל פסל? כי פסלו יוצרו, מסכה ומורה שקר. כי בטח יוצר יצרו עליו לעשות אלילים אילמים. אז אתם עושים פסלים, הבבלים, ואתם חושבים שזה יושיע אתכם, וזה יגאל אתכם, וזה מה שמוביל אתכם, ואתם בוטחים, אתם בעצמכם בונים אותם, ואז אתם בוטחים בהם, ואתם עושים אלילים אילמים. עיניים להם,
ולא יראו אוזניים להם, ולא ישמעו אף להם, ולא ירחון. הוי אומר לעץ הקיצה, אורי לאבן דומם. אז אתם מנסים להעיר את העצים ואת האבנים שידברו אליכם. הוא יורה. סימן שאלה. הוא, אתם חושבים שהעץ הזאת, שהעץ הזה, הם יורו לכם את הדרך? הנה הוא תפוס זהב וכסף, אז הוא מלא אולי בזהב וכסף, הוא מפואר ויפה, וכל רוח אין בקרבו. עכשיו, מה פתאום אכפת לו כל כך לנביא מהעבודה זרה שיש בבבל? הרי עד עכשיו, כל מה שהוא דיבר זה על החמאס והעושק והאבל שהם עשו לאחרים. אבל הנביא מזהה שזה מה שמאפשר להם לעשות את כל זה. למה? מכיוון שהאלילות לאורך כל ההיסטוריה הפרידה בין עבודת האלים לבין המוסר. האדם יכול להיות נחמד, יכול להיות לא נחמד, זה לא קשור בכלל. האלים לא מאנישים אותך כשאתה עושה דברים לא טובים. מתי האלים מאנישים אותך? אם אתה לא נותן להם את הקורבן שלהם בזמן, אם אתה מתייחס אליהם לא יפה, אם אתה מרגיז אותם. אז האלילים הם תמיד, העבודה הזרה הפרידה בין השאלות המוסריות לבין שאלת האל. ולכן דווקא העובדה שהם עובדים עבודה זרה, זה מה שמאפשר להם לעשות את כל הטבח והרצח והשחיטה. אם הם היו מאמינים באל אחד שברא את כל העולם, שברא את כל הבני האדם, הם לא יכולים להרשות לעצמם לעשות את כל הדברים האלה. אז הם צועקים לעץ ולאבן ומנסים להעיר אותם, אבל כל רוח אין בקרבו. והשם בהיכל קודשו הס מפניו כל הארץ. כן, כביכול, איך האליל יכול לדבר, איך העץ והאבן יכולים לעשות משהו כשהקדוש ברוך הוא בהיכל קודשו, ואז כל הארץ כולה מהוסה, שותקת, שקטה, ואף אחד לא יכול לעמוד אל מול הקדוש ברוך הוא. וזה בעצם סוף הפרק השני. אז אם כך, זה המענה האלוקי לשאלת חבקוק. אז השאלת חבקוק, אם אני מסכם, שאלת חבקוק הייתה, למה דרך רשעים צלחה, בעיקר במישור הלאומי, איך זה שהבבלים משחיתים ומשמידים והורגים ורוצחים ולא קורה להם שום דבר? ותשובת הקדוש ברוך הוא היא, חכה, אף על פי שהתמהמה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ככה, שהסוף של הרשע להביס את עצמו. זה מאוד חשוב, הוא לא רק אומר לו, אל תדאג, תחכה כי יבוא יום שזה יקרה. אומרת, אם אתה תסתכל במציאות, יכול להיות שאתה כבר עכשיו תוכל להתחיל לזהות את התהליכים, וצריך הרבה סבלנות, צריך הרבה אמונה, צדיק באמונתו יחיה, צריך הרבה אמונה בשביל זה. אבל זה לא אמונה עיוורת, זה מאוד חשוב להבין את זה. זה הסתכלות בתהליכים שעכשיו אתה מזהה רק את הקצה שלהם, אבל אתה יודע לאן בסופו של דבר הם יוליכו והם יביאו, וזה בעצם כל זעקות ההוי פה, כן? הוי אומרים למר מתוק ולחושך אור. אז יש איזשהו פער עצום בין המציאות האמיתית לבין מה שבאמת מתרחש. עד כאן, בעזרת השם, בשבוע הבא אנחנו נסיים בלי נדר את ספר חבקוק בפרק ג' שזה תפילה של חבקוק שבה הוא מתנצל על הצורה שבה הוא פנה לקדוש ברוך הוא מקודם. כן, אם תראו את הפסוק הראשון, אז זה באמת מאוד בולט. הפסוק הראשון, תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות. כן, כביכול על שגיאות, על האופן שבו הוא עמד אל מול הקדוש ברוך הוא. ערב טוב לכולם. תודה רבה.